בית כנראה הפקיד הראשי. יש בית הפקידות. זה מבנה ענה גדול. אבל פה זה הבית שבו לנו גרו. ועוד כל מיני. שבו את הבית. הישן והטוב. שובח חלק העליון, אתה לראות אותו מרחוק. אנחנו ממש במרכז המושבה, בתים שנים חדשים ביחד. ומפה בדרך למדרחוב, היפה והשוקק חיים של נעבור את העמולה קצת תוך שנייה אני אלמיד רחוב הרגוע שקט ממול רואים את מוזיאון מצאנו מים בבאר הראשונה מכירה של חקלאים מקומיים והנה עביד אחור נקסים גם תותים גם כנאפה או בורקסי וגם בגדים התעלה מקסימה יפה מכל עבר העירייה הישן, ההיסטוריק, לבנון